שלום, כאן גבי, עם שלושה טיפים זריזים איך למנוע הפרעות של תלמידים לשיעור. בזמן הקצר שאנחנו עושים את השיעורים, יש שלוש הפרעות טיפוסיות שאפשר לחסום בצורה קלה ומהירה. קשקוש על המסך, שיתוף מסך של תלמיד עם תכנים לא רלוונטיים, ודיבורים במהלך השיעור. אז את שלושת אלה אנחנו נראה איך נעשה את זה בזריזות. אז הדבר הראשון, קשקושים. כל אחד שעולה לשיחה, מסתכל בסרגל הזה, יופיע לו הסרגל של האנוטייט ומאפשר לו לקשקש. איך אני מונע מהם? אני הולך כאן לכפתור מור ליד. האופציה השלישית, Disable Participant Annotation. מנע מהמשתתפים לקשקש. לוחץ על זה, זהו, נגמר הסיפור. אם תסתכלו עכשיו שוב פעם על התפריט, עכשיו כתוב פה Allow, לאפשר. אז זה סגרנו קשקושים. דבר שני, לא לאפשר לתלמידים לשתף תכנים פוגעניים משולחן עבודה שלהם. הולך פה לסקיוריטי, יש לי כאן תפריט למטה, Allow Participant 2. הראשון זה Share Screen, אסור שיהיה פה V. לחיצה אחת מדליק אותו, לחיצה שנייה מחבר אותו. אז Share Screen. בלי וי, והאחרון פה annotate on shared content, גם כן בלי וי. chat ו-rename, לא מעניין. אז זה היה לחסום אפשרות של שיתוף שולחן עבודה של התלמיד עם תכנים לא רלוונטיים, שלא לומר פוגעני. דבר שלישי, איך אני משתיק את התלמידים בלי שהם יכולים לפתוח את המיקרופון חזרה? אני הולך ל-manage participants, נפתח לי רשימת המשתתפים, אני לוחץ על כפתור mute all, ושימו לב, פה למטה יש איזשהו וי כחול כזה שאומר Allow participant to unmute themselves. אם אני אדאג שזה יהיה ריק, המשתתפים לא יוכלו להדליק את המיקרופון שלהם. מרגע שאני לחץ yes, מעכשיו כולם שקטים, מקשיבים לשיעור. זה הכל, מקווה שזה עוזר ושיהיה בהצלחה בשיעורים הבאים ולהתראות בסרטון הבא.